ואולי מישהו יכול להחליש את זה? ואולי הוא יחזור ונלך שוב לים. ייקח לו זמן למצוא את המקום המושלם בשבילנו. נתיישב ונקום ונמדוד למקום אחר עד שהוא יהיה מרוצה. ישנו המקום הזה שבו הגלים, ישנו המקום, ישנו המקום הזה שבו הגלים נפגשים באמצע. אז שם נשב בדיוק ממול. הוא יסיים את הקטה, אני כבר יודעת קצת אחרי השקיעה השנייה, וייכנס למים. וכשיצא יתפזרו קרני השמש על הגב שלו. הוא יגהר מעליי, מטפטף המון טיפות מלוכות, ולרגע עוד ירחף הגוף שלו מולי ומיד יסגור את הפער בינינו. אני אגיד שקר, והוא יאמר שנעים. תכביד עליי, אני אבקש, תכסה אותי בך. הוא יפרוס כפית משובצת על הסדים, ויוציא כוסות זכוכית קטנות מתוך הגרב שחובק אותן, וטרמוס ובו תה צמחים, ושקית קטנה של עוגיות שקדים שיפים, וגם פיסטוקים וענבים. היה זמן שכל מקום שהיינו בו נעשה לנו בית. מה עוד יכולנו להיות שלא היינו? ואולי ישו בחורף, ענן יסקל רגליים על סוכת הגפנים הגרומה בקצה החצר. מעבר לגדר הפרדסים כבר ינוקדו בכתום. שקט ביום שישי אחר הצהריים. תאילנדים יפרסו יריות ניילון עבות על חממות הפרחים הרחוקות. קרוסלה של כביסה תנופף לשלום בשרבולים. אצלו השמש ודאי כבר עברה את ההר, בדרך אל העמק הסמוך, וקור מגיח מכל פינה בבת אחת. הוא כבר קנה עצים לאח, הוציא את תפוח, דפיקה בדלת. הנה החלב שביקשת, אדוני. תודה, הוא יאמר, וככה יניח יד על ראשו של הילד, חכה. הוא יחטוף את הסוכריה וידלג יחף על המדרגות. הכלי הריק יקשקש בידיו. במטבח יניח את פנקת החלב על הקיריים, יפרק תרמילים של הל לצ'אי. אני אשב במרפסת, להמשיך להפוך בגעגוע מצד לצד. איך הוא לא מתקלה? על ענפי הפקן הענקי אגוזים חלולים, תמורי מקור, מחכים לגשם. אולי הוא יחזור וימשיך להקריא לי את הרוח בערבי הנחל במיטה, בחושך. אני אבכה על הקרפד. מכולם דווקא על הקרפד? כן, דווקא. על הבדידות החשופה הזאת שהוא לא מנסה להסתיר. על הצורך הבלתי נשלט להיות אהוב. טוב, בואי תעברי לצד השני. הוא יאמר, פה כבר נהיה ממש בטוב. להמשיך. ערב נעים וטוב לכולכם. מרים ברם. אז ערב נעים וטוב לכולכם. מרים מאוד ביקשה שאני אציג את עצמי, מאחר והיא דואגת לכל העולם חוץ מלעצמה. אז והיא נורא דאגה כי שמי לא נרשם בהזמנה. אז אני אורנה רוטברג ואני חברה של מרים. אנחנו הכרנו לפני המון שנים בתיאטרון הבימה. מרים הייתה מנהלת הצגה ואני שחקנית. מרים אומרת לי המון פעמים תודה, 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 תודה. ואני אף פעם לא מבינה. אני לא מבינה, אז אני אומרת לה, אין על מה, אין על מה, אין על מה. ובעצם אני זו שרוצה להודות לה על מי שהיא ועל המילים שלה, ובעיקר על הספר הראשון שלה, דלהי. אז מרים יקרה שלי, תקשיבי עכשיו באופן סופי וחד משמעי. תודה ואל תעני לי. אני רוצה שמחה להזמין את מר יצחק טריבץ, מנכ"ל הוצאת הספרים, מטר, בבקשה.
את אימא. לא יכולתי באמצע. טוב, מסתבר שמילת המפתח של הערב זה תודה. אז ערב כגון זה בעצם מטרתו מבחינתנו כמוציאים לאור של הספר, זה להגיד תודה למחברת ולשתף אתכם בשמחה הגדולה של הוצאת ספר. למרות שכבר בהוצאת מטר, אני חושב שכבר הוצאנו מאות ספרים לאור. אני מודה שאני עדיין מצליח להתרגש מכל ספר חדש שיוצא לאור, ובפרט כשהכותב זה כותב ישראלי, דובר עברית, אדם בשר ודם, שיש קשר אישי איתו וזוכים להכיר אותו. ובמקרה הזה, אני לא צריך להגיד לכם שזו זכות להכיר את מרים, אישיות חמה, מקסימה ונהדרת. אז אנחנו מודים לך על הזכות שנתת לנו להוציא את הספר שלך לאור. במסגרת התודות צריך להודות גם לכסת, שזה מפעל של מרכז הספר והספריות. זו עמותה ציבורית שהוקמה על ידי משרד התרבות, ובין שלל מטרותיה זה לקדם הוצאה לאור של ספרים, והעזרה שלהם מתבטאת בזה שמעמידים עורך לטובת הספר. הם העמידו את יובל שמעוני, שנחשב לעורך בכיר ובעל מוניטין, ומרים ויובל עבדו על הספר כמה זמן? 3 שנים. ובסוף יצא ספר מקסים ויפה. אנחנו מצידנו עזרנו לו להיות עוד יותר טוב, העמדנו עורכת משלנו, את נועה סמלסון, שעשתה נקרא לזה, את הפינישים ואת העיצוב הסופי של הספר יחד עם מרים, ולמפיק של ההוצאה, ליואב רייס, שבין השאר לא שהוא מעצב, מי שעיצב פה זה אימרי זרטל, אבל הוא עזר למרים למצוא מעצב ולעשות את הספר, אני חושב, כל כך יפה כפי שהוא נראה. אז תודה לאנשי כסת, ותודה האחרונה זה לכם, שבאתם וקיבלתם אותנו בערב החגיגי הזה. ותודה מרים, אני גם רוצה לשמח אותך, ואולי אני בטוח שגם אתם תשתתפו בשמחה, שהספר של מרים יצא בעצם במחצית נובמבר. אני חושב שהספר הראשון הונח על המדפים בחנויות, ושמח לבשר לכם שנכון לאתמול בערב, הוא כבר חצה את קו 3,500. זהו, אז המשך הצלחה. תודה רבה לך, מר טרבולטה. רימאס? לא, קצת חייבים כבר עם כל התרגשות. טוב, אני לא צריכה להזמין. אני מעבירה אלייך חברה ושחקנית יקרה. יקבלו את הגברת ליה קניג שטרן.